בואו נראה אם אני אעשה את זה תוך דקה. יש לי כאן 3 מוצרים חדשים של דוקטור פישר שאני רוצה לדבר עליהם. בואו נראה אם אני אספיק. אז יש לנו קודם כל את התרחיץ פנים. התרחיץ פנים הוא גם לניקוי עמוק והוא גם לאור מעורבת שמש. יש לו נגבוביות סתומות, סגורות וכולי. זה עוזר לפתוח את הנגבוביות ובעצם מסייע כדי שלא יהיה לנו את הנקודות השחורות, את הפיצונים וכולי. פילינג פנים הזה הוא פילינג מאוד מאוד עדין לאור רגיש. שימו לב, אפילו ללא פרבנים, הוא עושה איזושהי הסרה מאוד עדינה של תאי האור המתים כביכול וגם מנקה אותו. בעצם יש פה 3 פעולות, שזה גם ניקוי, גם נוחות וגם רעננות בזכות הריח המושלם. והמוצר השלישי, שאני בדרך כלל לא ממליצה, אבל הפעם הם שיחקו אותה ובענק. יש פה מגבונים להסרת איפור. עכשיו, המגבונים האלה הם לא רגילים, המגבונים האלה הם מועשרים בחומצה היאלורונית, מיוחדים גם לאור רגיש, והם מורידים גם איפור אמין. אני בעצמי ניסיתי את זה בפורים, ששמתי על עצמי 1000 שכבות איפור, זה עזר לי בטירוף, זה הקל משמעותית אחרי זה שהשתמשתי בסמון. אז אלה המוצרים שלנו, תכירו, ואני חרגתי, אני כבר על 1:10 אבל ניסיתי.